שורה של צעדים פשוטים שאנחנו בצומת נדרוש והובילו להוזלת מחירי הדיור. ראשית צריך להבין, המדינה חייבת לשחרר קרקעות במקום לספסר בקרקעות, ולפקח על מחיר הקרקע כך שאיש לא ירוויח בדרך על הגב שלנו הזוגות הצעירים. כמו כן, לפנות ולפתוח את החסמים הבירוקרטיים שנובעים בעיקר מפקידות עייפה. לא יעבדו, נחליף את הפקידים. הדבר הבא, לחייב ראשי רשויות לבנות דירות קטנות של 2 ו-3 חדרים בלפחות 20% מהפרויקטים החדשים. לעניין המשכנתאות, לחזור לימים של 90% ואפילו 100% משכנתה. אין שום סיבה בעולם שמי שעומד בקריטריון ישלם עון עצמי שרק הבנק מרוויח ממנו. אנשים שמחזיקים בקרקע, בעלי קרקעות, יחויבו לשלם מס רכוש, או שישחררו את הקרקע לבנייה, או שישלמו ואת הכסף נחזיר בתמיכות לזוגות הצעירים. וכמובן, דרישה לחלק קרקע בחינם בנגב ובגליל במחיר עלות הפיתוח לזוגות צעירים יוצאי צבא. כך נוזיל את יוקר הדיור.